פרק זין. הלא צבא לאנוש עלי ארץ וכימי שכיר ימיו. כעבד ישאף צל וכשכיר יקווה פועלו. כן הונחלתי לי ירחשיו ולילות עמל מינו לי. אם שכבתי ואמרתי מתי אקום ומדד ערב, ושבעתי נדודים עדי נשף, לבש בשרי רימה וגוש עפר, עורי רגע וימאס. ימי קלו מיני ארג, ויכלו באפס תקווה. זכור כי רוח חיי לא תשוב עיני לראות טוב, לא תשורני עין רואי, עיניך בי ואינני. כלה ענן וילך, כן יורד שאול לא יעלה, לא ישוב עוד לביתו, ולא יכירנו עוד מקומו. גם אני לא אחסך פי, אדברה בצר רוחי, אשיחה במר נפשי. הים אני עם תנין, כי תשים עלי משמר, כי אמרתי, תנחמני ארסי, יישא ושיחי משכבי. וחיטטני בחלומות, ומחזיונות תבעתני. ותבחר מחנק נפשי, מוות מעצמותי. מאסתי, לא לעולם אחיה, חדל ממני כי הבל ימי. מה אנוש כי תגדלנו, וכי תשקיט אליו ליבך? ותפקדנו לבקרים, לרגעים תבחננו. כמה לא תשעה ממני, לא תרפני עד בלעי רוקי? חטאתי, מה אפעל לך? נוצר האדם, למה שמתני למפגע לך, ואהיה עלי למסע? ומה לא תישא פשעי ותעביר את עווני? כי עתה לעפר אשכב, ושחרתני ואינני.